יום ההילולה של הצדיק הגדול, הארי הקדוש, שנפטר באי באב, שזה היום. אני יודע שיש הרבה אנשים שנסעו אליו, עשו הילולה היום, עשו איזה סעודה, עשו גם אתמול, אבל אני רוצה היום לדבר על איזושהי נקודה שהשתבח שם מולד. אני יודע שיש הרבה אנשים שנוסעים לארי הקדוש וטובלים אצלו ועושים את ההילולה שזה היום, אבל לא הרבה אנשים יודעים למה הוא נפטר. למה דווקא זה היום, זה היום ההילולה שלו, ומה הסיבה שככה עזב אותנו, אומרים, הארי החי, לא הארי ז"ל. הארי החי, למה הוא עזב אותנו? מה היה לארי הקדוש דווקא ביום הזה להיפטר מן העולם? ולמה? שאני שאלתי את האנשים במשך השבוע, בראשון, בשני וגם היום, האם אתה יודע למה הארי הקדוש הוא נפטר? האם שאלת עצמך איך הוא נפטר ולמה? אז באמת שמי שענה לנו למה הוא נפטר זה המערכו. המערכו זה התלמיד שלו, רבי חיים ויטל. הוא כתב את ספר שפחי הארי, חוץ מאת השמונה שערים שהוא כתב בשם הרב שלו, הוא גם כתב לנו את ספר שפחי הארי, שבו הוא מספר כל מיני מעשיות וסיפורים, ובסוף הספר הוא מספר למה הרב שלו, הרב הקדוש שלו, למה הרב שלו נפטר. מספר המערכו שיום אחד הארי הקדוש, שהוא כותב עליו בהקדמה לעץ חיים, שהארי הקדוש ידע את כל התורה כולה, היה בקי בתורה, בכתובים, במשנה, בגמרא, ידע את הכל בעל פה, ידע שיחת עופות, מה העוף אומר לעוף השני, ידע שיחת קלים, ידע את כל הגלגולים של האדם שהיה מסתכל עליו, היה כמובן שהוא יודע את סוד הגלגל, היה יודע על הבן אדם דברים, מי הוא היה גם בגלגולים הקודמים, ומה התיקון שלו שהוא הגיע לכאן היום. זה היה הארי הקדוש. והוא אמר למערכו, דע לך, אני באתי לפה לעולם הזה רק בשבילך, להעביר לך את התורה שלי אליך, שאתה תכתוב אותה, ותעביר את זה לכל הדורות, תורת הקבלה. והיה יום אחד, ככה אומר המערכו, היה יום אחד שישבו כל החברים בלימוד תורה של קדושה וטהרה, אומר המערכו, שלא היה לימוד כזה אפילו מימי רשב"י. שהארי הקדוש גילה להם סודות ביום הזה, שלא היה מאז ומעולם, לא לרבותינו הראשונים, לא לתנאים, לאף אחד. ואומר המערכו, היה קטרוג מאוד גדול של השטן על היום הזה. והם למדו במשך כמה חודשים תורה. אמר להם הארי הקדוש, כל אחד יביא את המשפחה שלו, והם ידורו אחד ליד השני, כל אחד במקום שלו. אמר להם, אני רק מבקש ממכם איזה משהו אחד, תשמרו על מעלת השלום. אמר להם, רבנו, אנחנו מחריד. לא, אני יודע, אני רק מבקש ממכם. אומר המערכו, והיה יום אחד שישבנו ולמדנו, והיה קטטה בין אנשים, אנשים של אותם הגורי הארי שלמדו, היה קטטה ביניהם, בין אנשים, ובא אליהם הארי הקדוש ועשה ביניהם שלום. בין אנשים, שאחרי זה התגלגל גם לבעלים שלהם, ונהיה בלגן, ונהיה מחלוקת מאוד גדולה. ואמר להם, אם עוד פעם אחת אתם תריבו, תדעו לכם, הנה אני מקריא את הלשון שלו, דעו לכם, שמרה תהיה באחרונה. והם לא השגיחו בו בארי הקדוש. ואחרי כמה חודשים, לא עבר מאז, סליחה, כמה ימים, ואמר, ואנשים בלי דעת, הסיתו לבעליהם, ונפלה קטטה שוב בין החברים, בין החברים זה בין התלמידי חכמים, ונפלה קטטה שוב, אומר הארי הקדוש, ולא השגיחו בדברי הארי הקודמים שאמר להם, עשו שלום, אל תעשו מלחמה. ואמר הארי הקדוש, דעו לכם שהיום בתפילת ערבית של ליל שבת נגלה אליי השטן ואמר לי את הפסוק הבא, שעד היום, ככה אמר, עד היום לא יכל השטן לקטרג עליהם. לא יכל. למה? כי היה ביניהם אהבה ושלום.
אמר להם גם אמר לו השטן, גם אתם גם מלככם תיספו. ואז ניתנה לשטן רשות לקחת אותי. אמר להם, תדעו לכם שכל פעם שהייתה ביניכם אהבה ואחווה ושלום, השטן לא יכל לגעת בי. אבל ברגע שהגברתם את המחלוקת, ניתנה רשות מהשמיים לקחת אותי. אתם יודעים באיזה ימים אנחנו נמצאים היום? בימים של להרבות אהבת חינם. הארי הקדוש נפטר בימים של להרבות אהבת חינם. למה? בגלל שבימיו הוא הסתלק מאיתנו בגלל המחלוקת. שהיה בין מי? בין התלמידים שלו. האישה הסיתה את בעלה והבעל רב עם מי? עם החבר שלו. נהיה המחלוקת, הארי הסתלק מן העולם. ואמר להם, כל עוד למדנו תורה והייתה אחווה ושלום בינינו, אף אחד לא יכל לגעת בנו. אבל ברגע שנהייתה מחלוקת, נסתלק הארי הקדוש מן העולם. אתם יודעים, אני שמעתי על הרבה אנשים עושים הילולה, אשריהם ואשרי חלקם. הילולה זה דבר ענק. אבל אתה עושה הילולה לארי הקדוש, אתה לא מדבר עם שלושת האחים שלך. אתה עושה הילולה לארי הקדוש, אתה מסוכסך עם השותף שלך. אתה עושה הילולה לארי הקדוש, אתה מלכלך על כל העולם. ואתה לא יודע שהארי הקדוש עזב את העולם, למה? בגלל מה? בגלל המחלוקת.